אז מתי הזמן והסימן ללכת לייעוץ זוגי? בזוגיות לפעמים אנחנו מגיעים לרגעים בהם אנחנו מרגישים תקועים. מכירים את זה? שיש לכם ריב שחוזר על עצמו כל פעם מחדש. התחושה שהשיחות שלכם כל פעם הופכות לוויכוחים או לריבים. אז הסימן הראשון היא חזרתיות על אותם ויכוחים פעם אחר פעם, שוב ושוב. הסימן השני, אם אתם מרגישים מרוחקים אחד מהשני, או שהתקשורת שלכם לא כמו שהייתם רוצים, ואתם לא מצליחים לתקשר עם הצד השני בצורה שהייתם רוצים, זה הסימן שלכם ללכת לייעוץ זוגי. ולא, זה לא בושה. ייעוץ זוגי זה לא אומר שנכשלתם או שמשהו אצלכם לא בסדר, אלא להפך, לבוא ולבקש עזרה, לדעת איך עושים את זה נכון, לדעת איך לתקשר, לקבל את הכלים הנכונים. אני באופן אישי מאמינה שכל זוג חייב את זה, ולא רק אם נתקלים באתגרים או ויכוחים, כל זוג צריך לרכוש את הכלים האלה, בין אם זה יהיה ככה או ככה,